אף אחד מהמשפחה שלי לא מקבל אותי. זה אומר שאני מבודדת בעולם הזה ואין לי שום משפחה, אז המשפחה שלי זה המגזר שלי. להגיד לך שזה אולטימטיבי? לא, הייתי רוצה להיות בקשר עם אמא שלי, וכן הייתי רוצה חיבוק מאמא, וכן הייתי רוצה ליטוף, וכן הייתי רוצה לאכול, אתה יודע, מהדיש של אמא. כשאת היום מסתכלת על תמונות של העבר שלה... אין לי תמונות של העבר שלי. אין לך תמונות של העבר? יש לי איזה 2-3 תמונות. השמדתי את כולם. מה זה עושה לך שאת רואה את התמונות? לראות את הילד הקטן, איך הוא הפך להיות אישה גדולה. הרגשה של גאווה אולי? כן, אבל זה גם זיכרונות קשים, אל תחשוב שזה הכל פינק. קצת קשה לי לדבר על זה, כי כל פעם לפתוח את זה, זה בעצם לפתוח פצע ישן. בגיל 18.5 עזבתי את הארץ, כי היה בלתי אפשרי לחיות פה, לעבוד, להתקיים. המשפחה לא מקבלת, החברה לא מקבלת. נדדתי באירופה כמה שנים, בלי זהות, בלי דרכון, בלי שם, תואם מגדר. דברים מאוד קשים, אבל ברגע שהחלטתי שאני הולכת עם זה עד הסוף, עשיתי גם ניתוח וכו', ואז חזרתי לארץ. זה היה בלתי אפשרי להסתובב בתל אביב, לא בתור גאה ולא בתור טרנס. גם החברה עצמה הייתה חברה מאוד רודפת, אני אפילו לא אומרת שמרנית, רודפת. כן, אני יודע שזה לא היה חוקי. אתה יודע, אתה מסתובב ברחוב, אתה מקבל איזה מעצר, ולשבת 24 שעות באבו כביר ולעבור חיפושים, זה לא תותים. ברור. עדיין יש, אני בטוח שיש, ברחוב שצועקים הערות, ואת יודעת, אפילו בעולם שלי, של המדיה החברתית, ביוטיוב, יש המון הערות, אני לא אומרת הערות, זה גידופים, זה כללות, זה השפלות. בעבר חוויתי אפילו סקילות אבנים, ניסיון לרצח, בגלל המגדר שלי. היום אני לא חווה את זה, אבל לא לעולם חוסן. בכל אופן, חיכית הרבה מאוד זמן לצאת מהארון. כן. אז ספר לי קצת על הארון, איך זה בתוך הארון. זה היה לי נוח תמיד. היה לי נוח מה נוח? נוח להסתתר? נוח לא להגיד? לא, היה לי נוח פשוט לא להתמודד. אוקיי. מה חששת? מה עצר אותך? אני ידעתי שיקבלו אותי, אבל לא... אני לא יודע. גם האחים שלי נפגעו ממני שלא באתי לדבר איתם. ואמא שלי אמרה לי שהיא ידעה, אבל חיכתה שאני אבוא ואגיד לה. כן. אני לא יודע להגיד למה. כאילו, זה עדיין יושב לי איפשהו במקום כזה, כאילו. והחלטתי להוציא את זה ממני כשהייתי בטוח במקום שלי, שהיה לי זוגיות, שמישהו שאני אוהב, ואמא שלי הייתה העיקר, ואחרי זה כל השאר לא מעניינים אותי בכלל, באמת. ולא רציתי שידברו ויגידו, ואני רציתי שזה יבוא ממני כדי לא לפגוע בה. ואז החלטתי שאני מספר לה. מתרגש. אני יכולה להגיד לך שההורים שלי לא מקבלים אותי עד היום. ומכות, מאבא ואמא, וחרם בבית ספר, אף אחד לא מדבר איתי, היו לי כמה חברים טובים שנשארו איתי, אבל באמת זה היה כזה נורא קשה. אף אחד מהמשפחה שלי לא מקבל אותי. לדאבוני ולצערי, זה אומר שאני מבודדת בעולם הזה ואין לי שום משפחה. אז המשפחה שלי זה המגזר שלי, אנשים שאני מקרבת אותם כמשפחה. להגיד לך שזה אולטימטיבי? לא, הייתי רוצה להיות בקשר עם אמא שלי, וכן הייתי רוצה חיבוק מאמא, וכן הייתי רוצה ליטוף. זה כל כך רחוק זה חלק מהעולם שלי, אבל זה עולם שאני לא מכיר. המשפחה שלי קיבלה אותי, לא חוויתי דחייה מסוימת, לא חוויתי גזענות. זה... כאילו אני מולך, אני אומר את זה, ולא נעים לי להגיד את זה, כי אני יודע מה את עברת, אבל... ויכול להיות שבזכות... לא, אני שמחה שזה ככה. בזכות אנשים כמוך, כנראה, אני היום חי את החיים שלי.